אהלן חברים, ברוכים הבאים לתוכנית הראשונה שלנו, גיק מגזין, המגזין היחיד שמביא לכם הצופים את הסיכום החדשותי השבועי לכתבות שאתם הכי אהבתם לקרוא. אני אדר אביאל, ואתם מוזמנים ביחד איתי מדי שבוע לכמה דקות בהם נצלול יחד אל התוכן הכי מעניין וחדשני בעולם הטק. אז רגע לפני שמתחילים, כמה דברים שאתם פשוט חייבים לדעת. מכירים את הרגע הזה שאתם צופים בסרט או בסדרה ופתאום נכנס איזה אקר, חוקר או סוכן חשאי, מתיישב על המקלדת ומתחיל לכתוב שורות קוד בקצב הרצחני? אז בדיוק הרגע הזה הוא מה שעורר את הסקרנות אצל רון אורבך, מפתח במרכז הפיתוח הישראלי של אמזון, והחליט לקחת על עצמו תפקיד שהוא מאוד מאוד חשוב, ופשוט לבדוק האם הקוד הזה שהדמויות מקלידות בסדרות ובסרטים קשור לעלילה או לא, ותכלס האם עובדים עלינו ומזלזלים באינטליגנציה שלנו או לא. אז הוא עושה את הכל דרך עמוד הפייסבוק שהוא הקים, קוד מהסרטים, שם הוא מנתח את קטעי הקוד. אז אם גם אתם נתקלתם בסצנה כזאת ואתם לא יכולים להמשיך לצפות, עד שלא תענו לעצמכם על השאלה האם מדובר בקטע קוד שקשור לעלילה או לא, אתם יודעים למי לפנות. אם אתם מהאנשים האלה שמשתפים את הסיסמה שלכם בנטפליקס עם חברים ומשפחה, כולנו לא, שימו לב, החגיגה עומדת להיגמר, אין מה לעשות. משתמשים בנטפליקס דיווחו שהם התחברו והם פתאום גילו והופתעו לגלות את ההודעה המפתיעה הזאת. אם אתם לא גרים ביחד עם בעלי החשבון, עליכם ליצור חשבון משלכם, כדי שתוכלו להמשיך בצפייה. בנוסף, מתבקשים המשתמשים לבחור להיכן הם רוצים לקבל את קוד האימות שישלח אל בעלי החשבון המקוריים, כי אולי לנטפליקס, אתם יודעים, נמאס כבר מכל החגיגה הזאת. מספר משתמשים שנתפסו ממש על חם כבר הכריזו בטוויטר על סופו של עידן. ואני אומרת, וואלה, היה אחלה עידן, אבל הוא נגמר, אין מה לעשות. אחרי 43 שנים, בנק חדש בישראל, והוא הבנק הדיגיטלי הראשון ללא סניפים, אבל עם דגש כמובן חזק על טכנולוגיה ו-AI. הבנק יהיה שילוב של טכנולוגיה ובנקאים אנושיים שיעניקו שירותים מסביב לשעון באמצעות צ'אט ומוקד טלפוני. אמנון שעשוע, מייסד מובילאי ואחד המייסדים של הבנק, מוסיף ואומר, מהפכת הבינה המלאכותית כבר כאן, ועכשיו היא מגיעה לבנקאות. ואני אומרת, וואלה, הגיע הזמן. ועכשיו, לחדשות. חברת מייקרוסופט השיקה כלי אוטומציה חינמי לכל משתמשי Windows. מה זה אומר בעצם ואיך זה ישפיע עלינו המשתמשים? מכירים את החלק השגרתי והמשעמם הזה בתחילת יום העבודה שלכם, שאתם יושבים מול מחשב, צריכים למלא טפסים, לשלוח מיילים, לפתוח מספר אפליקציות וכל הדברים השגרתיים האלה? אז החדשות הטובות הן שבקרוב תוכלו לתת ל-Windows לעשות את זה במקומכם. במסגרת כנס האג'נט הווירטואלי הכריזה מייקרוסופט כי היא משדרגת את פיצ'ר האוטומציה הרובוטי שלה ותשחרר אותו חינם לכל משתמשי Windows 10. מדובר על סוג של מקליט שמהרגע שתפעילו אותו הוא יקלוט פעולות שאתם עושים בקביעות ואז יוכל לשחזר אותן בתזמון שאתם תקבעו מראש או בלחיצת כפתור אחד. כמובן שתוכלו להקליט לבד את הפעולה שתרצו שהוא יבצע ולא לסמוך רק על האלגוריתם. אתם יודעים כי בכל זאת אנחנו עדיין נחוצים. במייקרוסופט שמים דגש על כך שכל התהליך מנוהל ומפוקח היטב על ידכם, כך שתוכלו לראות לוגים מלאים של כל הפעולות. למעשה כל שגיאה תלווה בצילום מסך, כך שתוכלו לראות בדיוק איכן הייתה הבעיה. הכלי זמין להורדה בחינם, ממש עכשיו. ועכשיו, הנה קצת על אחד ההישגים הטכנולוגיים הגדולים שראינו לאחרונה. לשם כך, אני מזמינה את עידו אלרון, מנהל הפיתוח העסקי בגיק טיים, שיספר לכם על זה קצת. בשבוע שעבר נרשם הישג מדעי, טכנולוגי והנדסי מרשים, כשהגשושית של נאסא נחתה בהצלחה על גבי מאדים, ושיגרה תמונות ראשונות לאחר מסע של 7 חודשים, 480 קילומטר ונחיתה מורטת עצבים. אבל כאלה לצוות של גיקים נראה שבנאסא לא יכלו להתאפק ושזרו כמה איסטר אגז על גבי המצנח של הגשושית כי זה לא מספיק בשורה עבורם סתם ככה לנחות על מאדים. תודה רבה לעידו, אמת סופר מעניין. גם במגזר החרדי לא פחות מעניין ואנחנו יכולים לראות סטארט-אפים מחממת ביזלאבס שהיא חממה לסטארט-אפים מהמגזר החרדי.
מי היה מאמין? מסיימים את המחזור השלישי ואלו יוצאים אל העולם אחרי גיוס און, מוצר מתקדם ולקוחות חדשים. אז פגשתי לרעיון קצר את אלעד שטרן, מנהל ביזלאבס מדטק, לשמוע את הכל. איתי נמצא אלעד שטרן, מנהל ביזלאבס מדטק. אהלן אלעד, איזה כיף שאתה איתי. כיף גם לי, היה דאר. מה שלומך? בסדר גמור, מצוין, שמח להיות פה. אני רוצה שתכניס אותי קצת למאחורי הקלעים של המגזר החרדי של עולם היזמות, ותספר לי קצת על האקסלרטור הזה שאתה מנהל. אני אשמח מאוד. אנחנו מנהלים אקסלרטור ליזמים חרדים בתחומי הרפואה והבריאות. יושבים בבני ברק, בלב בני ברק, רבי עקיבא 86. יש במתחם גם נשים וגם גברים. אצלנו רוב היזמים הם גברים, אבל יש לנו גם יזמית אחת בתוך התוכנית, לשמחתי. כיף לשמוע. והרבה מאוד מהאינטראקציות של השותפים, שותפות, וגם אנשים ונשים שפוגשות את היזמים ועושים תוכן איתם, אז גם נשים וגם גברים. אוקיי, אז איזה סוג של סטארט-אפים? אני מבינה שזה בתחום הרפואה וכל הסקייל. תספר לי קצת על סטארט-אפים שנמצאים, ובעיקר מי החד קרן הבא שלכם. אוקיי, אני אספר על כמה מהחברות שיש לנו. אחת החברות נקראת ספיקל, יזם צעיר חרדי מבטיח שמפתח משקפי VR לטיפול בעולמות הספיץ' תרפי, טיפול וריפוי של גמגום ותחזוקת הטיפולים הקיימים שיש בשוק. יש לנו מיזם מקסים שנקרא לימה, ומפתח אפליקציה שנותנת מענה למטופלים בקנאביס רפואי ולרופאים שרושמים את המרשמים, לחברות היצרניות של עולם הקנאביס, וגם אפשרות לאסוף מידע לניסויים קליניים בתחום. יש חברה שמפתחת סמארט פרופיילינג לעולמות הביטוח הרפואי, באופן שייתן למבוטח את הביטוח הטוב ביותר שהוא יכול לקבל. וואו. כולל חיתום במקום. יש לנו חברה נוספת בתחום הספיץ' תרפי שמאפשרת באמצעות אפליקציה לעשות טיפול אסינכרוני בלי להיות צמוד לקלינאית התקשורת שעושה את הטיפול. כל אחד מהם במיון שלנו... כל אחד בעולם אחר לגמרי ו... כמו שבאקסלרטור עובדים, כל אחד מהם מבחינתנו יכול להתפתח להיות החד קרן הבא. אנחנו תומכים ומלווים אותם, נותנים להם גם תוכנית... במהלך חצי שנה, נכון? כן. התוכנית חצי שנתית. אוקיי, אז בעצם יזמים בתחום הזה, חרדים שצופים בנו, אתה הבן אדם לפנות אליו. כן. לגמרי. מוזמנים בשמחה לפנות בכל ימות השנה בטלפון, במייל, מעולה. להגיע אלינו לבני ברק. להרים טלפון, אנחנו בשמחה עוזרים ומסייעים לכל יזם שרוצה למצוא את דרכו. מידע, היזמות במגזר החרדי, האם ידעתם? תודה רבה אלעד, היה ממש כיף לארח אותך והמון בהצלחה. תודה. השנה האחרונה שינתה מן היסוד את הרגלי הצריכה והפנאי של אנשים רבים בעולם. מחקרים שונים מעידים על שינוי בכל הנוגע להרגלי הצריכה הביתית. מבישול, דרך ניקיון, טיפוח הבית, מעבר חד לרכישת אונליין וגידול במודעות להיבטים של איכות הסביבה. ענקית הצריכה פרוקטר אנד גמבל הבינה את הצורך והחליטה לשים דגש על שיפור חיי הצרכנים ויזמה תחרות. שמיועדת לסטארט-אפים בשלבים מוקדמים שגייסו עד 3 מיליון דולר. המפתחים פתרונות בתחום של מוצרי צריכה. פגשתי את אור המאיר, מנהל חדשנות גלובלי בפרוקטר אנד גמבל. אני עם אור המאירי, מנהל החדשנות הגלובלי של פרוקטר אנד גמבל. אהלן נור. ידר. איזה כיף שאתה איתי, מה העניינים? כיף להיות כאן, מה נשמע? בסדר גמור. אז תספר לי קצת על P&G Ventures. מה זה בעצם ומה המטרה של הגוף הזה? אוקיי. אז P&G Ventures זו בעצם יחידה עסקית פנימית בתוך פרוקטר אנד גמבל. אוקיי. שהמטרה שלנו היא בעצם לאתר ולייצר את ה-Next Billion Dollar Brands. למעשה פרוקטר אנד גמבל זו חברה של מותגים בעולם מוצרי הצריכה, והמטרה שלנו זה לייצר את המותגים הבאים בתחומים שבהם P&G לא משחקת בהם כרגע. אוקיי, אז אתם בעצם מחפשים סטארט-אפים. נכון. איזה סוג של סטארט-אפים אתם מחפשים? אז אנחנו מתמקדים בסטארט-אפים בתחומי ה-B2C וה-D2C. כמובן. סטארט-אפים שיש להם איזשהו פיזיקל אספקט, כלומר איזשהו... אנחנו מדברים על הארדוור. בדיוק, כמובן. כלומר זה עדיין צריך להתאים למודל העסקי של פרוקטר אנד גמבל, משהו שמשתמשים בו ברמה יומיומית, שבועית או חודשית, מוצר מתקלה כלשהו. כן.
אוקיי, אז מה זה בעצם P&G Innovation Challenge? מה זה התחרות הזאת? כן, אז למעשה זו תחרות שאנחנו כבר מקיימים בשנה הרביעית ברציפות, וזו הפעם הראשונה שהתחרות הזו יוצאת מחוץ לארצות הברית, והמקום הראשון שנבחר... מגיעה אלינו לישראל? איך לא? כן. וכן, אנחנו בעצם מחפשים סטארט-אפים בשלבים יחסית התחלתיים, כדי לחבור אליהם ולעזור להם בעצם לצמוח ולהפוך ל-Next Billion Dollar Brands. אוקיי, אז כשאתה אומר לעזור להם לצמוח, מה זה אומר? אתם נותנים להם השקעה כספית, זה אינטגרציה, זה קשרים, איך זה עובד? אז כן, אז השם P&G Ventures הוא מעט מטעה. כן. אנחנו לא Corporate VC, הייתי קורא לזה יותר Corporate Biz Dev. בעצם אנחנו כן יודעים לתת כסף, אבל לא בתמורה לאקוויטי, אנחנו לא לוקחים אקוויטי. אוקיי. אנחנו יודעים לתת סכומים נעים, אבל בתמורה או על מנת לתמוך בקליניקל טריאלס ודברים כאלה שיכולים באמת לעזור לסטארט-אפ להצליח. ובעצם אנחנו מאמינים שבישראל יש המון יזמות ויזמים מדהימים. נכון. עם פוטנציאל עצום, רובם מתמקדים כרגע בתחומי ה-B2B. מסיבות ברורות. כן, קל יותר. כן, לגמרי, אבל אנחנו מאמינים שיש בישראל פוטנציאל עצום גם בעולמות ה-B2C, ולשם אנחנו מכוונים. ותשמע, אם אתם עוזרים לפתוח דלתות ויש לכם את הכוח האדיר שיש לכם, אז החיבור הזה יכול להיות מעולה. ואם יש יזמים ויזמיות שצופים בנו בתוך העולמות האלה, אתה הבן אדם מדבר איתו. לגמרי. נכון? אז תודה רבה, היה לי ממש כיף לארח אותך פה. גם לי, תודה. אז זהו, הגענו לחלק האחרון, ואיך אפשר לסיים בלי המלצה ממש חמה על מקום ששווה לעבוד בו. מדובר על חברת וייר שמפתחת חיישנים תלת מימדיים על בסיס גלי רדיו, ללא שימוש במצלמה בכלל. כמו הרבה סטארט-אפים, וייר הוקמה בשנת 2011 במטרה אחת, לפתח סנסור שיצליח לראות לתוך גוף האדם ולזהות סרטן שד. אבל כשהחיישן פותח, נגלה עולם שלם של שימושים אפשריים נוספים עבורו. כיום שימוש ביכולת של החיישן לראות דרך קירות, עצמים וחפצים במוצרים רבים ובתחומים מגוונים כמו בתים חכמים, רכבים, בטיחות ועוד. בין המוצרים של החברה, בהם משולבת הטכנולוגיה, ישנו גם מוצר המזהה נפילות של אנשים מבוגרים באחוזי הצלחה של כמעט 100%, ומוצר נוסף המאפשר לקדוח בקירות מבלי לפגוע בצינורות וקבלים חשמליים. אז תכלס אפשר להגיד בפה מלא שהחברה ממש מתעסקת בהצלת חיי אדם. שווה לעבוד בחברה כזאת, לא? אז אם אתם באמת חובבי טכנולוגיה ולא ממש אוהבים שגרה, כמוני, אופי העבודה בווייר יכול להתאים לכם, כיוון שבכל פעם עובדים על משהו אחר, כולל עבודה במקביל על 2 או 3 פרויקטים שונים. איזה כיף. אז זהו, עד כאן להפעם. תודה רבה שהייתם איתי. אני מזמינה אתכם לפגוש אותי שוב בתוכנית הבאה של גיק מגזין שלנו, ממש ממש כאן. ועד אז, ביי, והכי חשוב, לא לשכוח, לשמוח. We'll be right back.